מגיבים לו אחד לשני, תסתכלו אחד על השני, משהו. הנה, נתנאל מסתכל עליו. כן, גם יונתן מסתכל עליו, אבל הם לא מושיטים ידיים. היי, ג'ונתן! ג'ונה! ג'וני. איך הוא נשאר על היד? היי, ג'וני! מה יש למצלמה מות? מה שם משפחה? ארוש? ג'וני ארוש, וואי, זה שם של מאפיונר. קווה. לא, מותק, הפוך. כן, עכשיו... היי. היי. יש ריח של משהו שמתחיל להישרף, שימו לב. שמתי את הבורקסים. הכנסתי. שמתי את החלות פשוט בתחתית. היי. תגיד לו היי. היי חבר שלי. מי זה, חבר שלך? לא, עם הפלאש שלי לא עובד. יש ריח של שרוף, חבר'ה. כן. החלות כבר נשרפות, קדימה. אז יאללה, אז תוציא את זה. היי.